מה שאני רציתי לעשות איתך היום זה לקרוא מכתב, זה לקרוא מכתב מהאדמו"ר מסטרטין, הרב יהודה צבי ביינדווין, שהוא האדמו"ר מסטרטין. הוא היה חכם גדול, הוא קיבל הסמכת רבנות ולמד מצד אחד גם אצל הרב קוק, שזה, איך אומרים, ציונות, ציונות, מצד שני אחד מרבותיו היה הרב זוננפלד, שהיה ראש הקנאים בארץ ישראל. מצד שלישי, כשהוא נתקע בחו"ל, אז מדברים הוא הספיק ללמוד גם אצל האדמו"ר מסאטמר. זאת אומרת, יש לו כזה מיקס מאוד גדול. הוא היה תלמיד של הרב יהודה הלוי אשלג, בעל הסולם. זאת אומרת, זה כזה מיקס מאוד מאוד מעניין של... כן, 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 כן. הוא היה, בערוב ימיו, הוא היה רב ההסתדרות. אתה מתאר לעצמך, ההסתדרות לקחה אותו כרב, ולפני התקופה הזאת, ככל שאני יודע, הוא לא לקח כסף מרבנות. זאת אומרת, הוא עבד בבניין, הוא היה תפסן בבנייה. ככה הוא הביא בקושי בקושי, אבל ככה הוא הצליח להאכיל את המשפחה. זאת אומרת, הוא לא... ממש, כאילו עבודה עבודה. בנה את ארץ ישראל בידיים, בנה את ירושלים בידיים. אישיות מאוד מעניינת, כן? אישיות מאוד מאוד מעניינת. אז הוא כותב מכתב לאחד מהתלמידים שלו: יום א' דראש חודש, היוואי ישובו יבושו רגע. מביא פה ציטוט מתהילים, מפרק ו' בתהילים, שהראשי תיבות של הציטוט האלה יוצא אייר, א' י' י' ר', יום א' דראש חודש. זה אומר שהוא כתב את זה אתמול לפני הרבה שנים. זאת אומרת, זה מכתב, אני חושב, מ-1965, אני חושב. באותו זמן הוא גר בתל אביב, והוא כותב ככה: לכבוד ידיד נפשי ואוהבי, נצח חביב אדם, הרב, כותב לתלמיד שלו ככה: אז כמו היום, פרשת השבוע הקרובה שאנחנו נקרא בשבת זה פרשת קדושים. פרשת קדושים, קדושים תהיו. בואו נראה. כעת אבאר הפסוק הראשון של פרשת קדושים. בפרשת קדושים כתוב ככה: קדושים תהיו, אומר לנו ריבונו של עולם, אתם צריכים להיות קדושים. למה? כי קדוש אני, השם אלוהיכם. בגלל שאני השם אלוהיכם, אני קדוש, אתם גם צריכים להיות קדושים. ככה מתחיל הפסוק. ואחד המדרשים, במדרש ויקרא רבה, כתוב ככה: קדושים תהיו, מה זאת אומרת קדושים תהיו? שקדושתי למעלה מקדושתכם. הקדושה שלי יותר מהקדושה שלכם. ולכאורה זה קשה. מה קשה פה? מה קשה פה? יש, אפשר לראות אחר כך בספרים אחרים, למשל באור החיים הקדוש, מביא הרבה קושיות ומתרץ ומסביר את הקושי של מה זה אומר שתהיו קדושים, אבל הקדושה שלי יותר משלכם. בגלל שהקדושה שלי יותר משלכם, גם אתם צריכים להיות קדושים. מה זה אומר? איזה נימוק הוא על קדושים תהיו מחמת כי קדוש אני השם? מה זה הדבר הזה? אני קדוש, גם אתם תהיו קדושים. מה זאת אומרת? אני, לא יודע, אני מיליונר, תהיו גם אתם מיליונרים. איך אומרים? Easier said than done, נכון? זאת אומרת, מה הכוונה פה? איך יכול להיות שריבונו של עולם כביכול דורש ממך וממני להיות קדושים? במיוחד אם תיזכר מה קראנו שהרב שרקי מביא בשם הרמח"ל. אתה זוכר שיש ישרים, צדיקים, נכון? חסידים וקדושים. זאת אומרת, הקדושה היא ברמה כזאת, איך אתה יכול לדרוש את זה ממני? כאילו, קצת קשה. אם כביכול הקדוש ברוך הוא קדוש, נהדר, ריבונו של עולם קדוש. מה הקשר אליי? שעל ידי זה יכולים לבוא גם אנו אל המעלה להיות קדושים. איך זה עוזר לי? זאת אומרת, איך עוזר לי שריבונו של עולם קדוש, שגם אני יהפך להיות קדוש? אני אעלה לאותה רמה הכי גבוהה שאפשרית מבחינה רוחנית לבן אדם. גם דברי המקדש, גם דברי המדרש מוקשים. מה מחדש לנו שקדושת השם יתברך היא למעלה מקדושתנו? עכשיו, המדרש אמר לי, מה זה קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוהיכם? אז המדרש אומר לי, תהיו קדושים, אבל הקדושה שלי, הקדושה של ריבונו של עולם, היא יותר מהקדושה שלכם. ברצינות?
איך אומרים, גילית לי את אמריקה, נכון? מה בעצם המדרש אומר לי פה? לא יכול שחכמי המדרש כותבים דברים בנאליים. אין הרי כאילו רמות של הקדושה, או שאתה קדוש, אתה לא קדוש. אבל יותר קדוש, בוא נגיד, אני בדרך, איך אומרים, יש ספורטאים באולימפיאדה, כל הספורטאים באולימפיאדה הם כולם ספורטאים מקצועיים, אבל מישהו יש שהוא יותר טוב מאחרים. אוקיי. יש מישהו יותר חכם מכל החכמים. בסדר? זאת אומרת, טוב, מעלינו, מעלינו. אז ברצינות, זאת אומרת, ברור שהקדוש ברוך הוא מעלינו, כי הקדוש ברוך הוא אין בו רצון לקבל. דיברנו על זה כל כך הרבה פעמים, נכון? אין עניין של קבלה בריבונו של עולם, אין עניין של חולשה, של, איך אומרים, של זוויות, כן? של גבולות. הוא ימצא את הדבר. אקזקטלי, כן? אז מה... אלא העניין הוא, ופה אדמור מסטרטון אומר כך, אלא העניין הוא כי הפירוש קדושים, כפי שפירש רש"י, הבו פירושים מן העריות ומן העבירה. רש"י, רבי שלמה יצחקי, כשהוא נותן הסבר לפסוק הזה, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוהיכם, איך תהיו קדושים? פירושים מן העריות ומן העבירה. להתרחק עריות, עריות הכוונה היא ליחסים אינטימיים, יחסים של בין הוא והיא, כן? יחסי אישות ויחסי קרבה בין גבר, בין גבר לאישה, או בכלל יחסים שהם מיניים, יחסים שהם מביאים לידי אספקט מיני, להיות פרושים מהם, וגם מן העבירה, כל דבר שיכול לגרור אותי לעשות עבירה כלשהי, זאת אומרת להתרחק מריבונו של עולם, זאת אומרת לעשות טעויות, להחטיא את המטרה, מזה לפרוש. זוכר זה מה שדיברנו כשלמדנו בפעם הקודמת, את העניין של מה זה קדוש, בן אדם שהוא סליחה, דיברנו על מישהו שהוא חסיד, מה חסיד עושה? הוא עושה יותר ממה שמבקשים ממנו, הוא נזהר יותר ממה שמבקשים ממנו להיזהר. נכון? נגיד מבחינת ההלכה, גבר ואישה, אם אנחנו לבד בחדר, צריך שהדלת תהיה פתוחה. דלת, חלום וזה שתהיה פתוחה. כדי שלא יהיה, לא נעים לי, יש אנשים עוברים וכולי, הרבה יותר סיכויים שלא נעשה שום דבר. לא בכוח ולא ברצון, זאת אומרת גם יש רצון משני הצדדים, אם הכל פתוח, אתה לא תעשה את זה, יש מצלמה בחדר, סביר להניח שתחזיק את עצמך בידיי. עכשיו, פה זה כבר לא משנה, אם חס שלום זה מגיע לידי אונס, או אם זה מרצון של שני הצדדים, נכון? זה משהו פרטי פרטי, משהו פרטי צריך להיות פרטי. אותו דבר גם מה שדיברנו למשל על עניין של אלכוהול, בשביל מה סתם ככה לשתות? אוקיי? וכל הדברים האלה, למשל, בפורים, נכון? יש כזה עניין של לשתות, אני לא משתכר, אבל את הכוס יין אני שותה. אז את הנשק שלי, אני שמתי בכספת. אני לא חי, עוד פעם, אתה יכול לנהוג עם כוס יין, נכון? אף אחד לא יבוא אליי שוטר ויגיד לי, איי איי איי, מה עשית, נכון? כי אני לא שיקור, אני מצטער כושב. אבל אני אומר, איך אומרים, זה נקרא לפרוש מן העריות. אני מוודא, כי אם פתאום תהיה עוד כוס, אני לא רוצה. זה העניין, אתה מבין? שתית כוס, אתה לא יושב מאחורי ההגה. אתה יכול, על פי החוק. במקומות מסוימים, בישראל, באירופה, כוס יין זה כלום, או כוס בירה זה שטויות, נכון? אתה יכול לנהוג. לא, אני לא אנהג גם אחרי. זה הרעיון של לפרוש מן העבירה. ברור? איך אומרים? אל תיכנס למסעדה עם חזיר לשתות קפה. בשביל מה? וכאן יש מקום אל האדם בעת שיצרו מתגבר עליו להרהר ולחשוב איך ובאיזה כוח אוכל להתגבר על כוחות היצר הטבועים בי. אז בעצם פה עולה השאלה, איפה נמצא את הכוחות הנפשיים כשאני עומד ליפול? אני מסתכל על האישה שהיא לא שלי, אני חושב על מישהי, על מישהו. בא לי לאכול משהו, אף אחד לא רואה, כזה איך אומר, עם האצבע, ככה לדעת, ככה, בטעות. לא בא לי לקום, לא בא לי לעשות משהו, הבטחתי, אני לא מקיים, לא, אני לא נותן את תשומת לב הראויה לילדים. איך ענן בן ארי שר בשיר? בורח לשירותים ונסגר, כן, צוחקים על זה שהגבר, עד שיוצא מהשירותים, אז בחוץ כבר מחכה לו פמליה עם קונפטי ומזל טוב וזיקוקים שסוף סוף הוא יצא מהשירותים, כן? אז לא לברוח, כן? מאיפה אני מוצא את הכוחות חיים האלה? מאיפה אני מוצא את הכוחות לנצח או להתגבר על היצר שטבוע בי? זאת השאלה.
כי רש"י אומר, תפרוש מן העריות. איפה אני מוצא את הכוחות האלה? לזה אומר לנו הכתוב, בשביל זה התורה באה ואומרת לי, כי קדוש אני, נכון? כי קדוש אני, השם אלוהיכם. מה זה כי קדוש אני? מה זה אני? ואני השורש שלכם. כי אם אני אומר שהנשמה שלי, נכון? השורש של הנשמה זה חלק אלוהי ממעל, אבן מההר, אתה זוכר את הדימוי שהבאנו? אבן מההר. אז בעצם אם השם קדוש, המקור של הנשמה שלי קדוש, ולכן אני יכול להיות קדוש, משם אני יכול לקחת את הכוחות, להתגבר על, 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 על אותו אגואיזם, על אותו רצון לקבל לעצמו, שטבוע בי, שטבוע בגוף שלי, שטבוע בעולם הפיזי. כי נשמתכם היא חלק אלוהי ממעל, חלק אלוהי. וכל מה שיש בהכל יש גם בחלק, ואם ריבונו של עולם יש את אותה קדושה, הקדושה נמצאת גם איפשהו בתוכי, זה נמצא שם. הווה אומר, כשאתה אומר בן אדם קדוש, בן אדם חסיד, בן אדם צדיק, זה לא בא מכלום, זה נמצא בפנים. הרעיון הוא לגלות את זה. זה נמצא ב-DNA שלך. אם ילד נולד, לדורות אחרי דורות של אנשים גדולים, חזקים, שריריים, לוחמים. מה זה אומר? זה אומר שבדי-אן-אי שלו יש את זה. הוא צריך לפתח. זאת אומרת, אם הוא יישב ויוכל בורגרים כל היום וכל הלילה וישתה בירה, רגל על רגע מול טלוויזיה, אתה לא תראה, הדי-אן-אי הזה הוא לא יוציא את עצמו לפועל. אבל זה בפנים, זה בתוכו. ב-DNA שלנו גם יש את אותה קדושה שעליה התורה מדברת, ולכן כשבפרשת השבוע הזאת אומרים, קדושים תהיו קדוש אני, זה לזכור, יש לי את הסיכוי, לא משנה כמה פעמים נפלתי בחיים האלה, ועד כמה אני רחוק, יש לי את המקום הזה לקום, כי זה כבר נמצא בתוכי, זה חלק מה-DNA שלי. להתחבר לריבונו של עולם, אני כבר מחובר, אני רק צריך לגלות את החיבור הזה. ולכן לא צריכים להתייאש, כי מה שיש בשורשנו הוא קרוב לנו ויונעם לנו. כן, ואפשר לראות את זה יותר בהסתכלות פנימית, בחלק א', זה בתלמוד 10 הספירות. זאת אומרת, זאת אומרת, מה שאנחנו לומדים פה, זה נראה מילים קצת פשוטות וכו', אבל אחד הרעיונות כשאני לומד את תלמוד 10 הספירות וקבלה, בעצם אני רואה את מה שאנחנו מסבירים פה בצורה אולי יותר סכמטית. אבל אם אני רוצה לסכם את אותן סכמות ולא להיתקע בסכמה, זה התכלס. זה התכלס. וזה כל כך מתאים לראש חודש אייר, שמצד אחד יש עניין של אבלות, מצד שני עד כמה האבלות הזאת היא עדיין רלוונטית, אנחנו היום יש מדינת ישראל וכולי, אחרי השביעי באוקטובר זה נהיה עוד פעם רלוונטי. מה זה? כן, כאילו, זאת אומרת, יש נגיד כאילו אבל על 24,000 איש, יותר, זה לא רק על 24,000, זאת אומרת, זה בעצם הפך להיות למשהו סימבולי לכך שהמרד לא צלח ואיבדנו, מדברים על בין חצי מיליון למיליון איש שנרצחו כשהמרד נפל. כן, זאת אומרת, זה היה סימבוליקה של נפילת המרד. עכשיו עוד פעם, בעולם היותר דתי משהו לא מדברים על זה ככה, כי בחלק מהמקום כתוב שנהרגו במגפה. כן. אבל אצל אחד הגאונים, אבל למה, כאילו, מה ההסבר, כאילו, אם נגיד הם נפלו ב... כי זה הופך למשהו פוליטי. תחשוב על זה, אתה נמצא בגלות עכשיו, כן. אתה לא רוצה להרים את זה שרגע היה פה מרד והוא היה כמעט מוצלח. אוקיי. זאת אומרת, אתה רוצה להוריד את העניין הזה של המרד. כמו בחג החנוכה, שכולם מדברים על נס פח השמן, ולא על העצמאות המדינית שהשגנו למאה וקצת שנים. אוקיי. טוב, לי זה תמיד קשור, כן? כאילו, זה ברור שזה כאילו, הפח השמן זה כאילו זה... זה כן, עוד פעם, זה נהדר, אבל העיקר בחג... זה דיברנו אולי שבקצת. יפה. העיקר בחג זה שאתה אומר הלל. את ההלל אתה אומר על הניצחון, על ההצלה ועל הניצחון. עכשיו, אתה אומר הלל לא סתם, אתה אומר הלל על ניצחון, זאת אומרת, הלל חד פעמי, אפשר להגיד, בהרבה קהילות בעולם היסטורית, אחרי הצלה של איזה קהילה מקומית, מאיזה גזרה מקומית, היו קהילות שאמרו הלל.
אבל שהלל יישאר לדורות, דור אחר דור, זה אומר שהלל היה צריך להיות אחרי הצלה מאוד מאוד מיוחדת שנשארה איתנו. וזה למשל העניין של חנוכה, כי חנוכה בסופו של דבר נגמר בצורה מאוד טרגית. מנצחים את היוונים, יש לך בפלוס מינוס עצמאות מדינית של 100 שנה הראשונות, ואחר כך יש לך עוד 100 שנה, שכבר זה לא כל כך עצמאות, אתה תחת, זהו, וגם המלכים, זה כבר לא בדיוק המלכים שלך, וזה, אבל זה עדיין נחשב בשבור, אז כי בסביבות ה-200 שנה של עצמאות מדינית, עד שהרומאים באים ומשתלטים על העסק, ואז יש לך כמה מרידות, יש לך את המרד בר כוכבא, יש לך את המרד הגדול, יש לך את מרד התפוצות, כן, שיהודים, יהודים הרי שירתו בצבא הרומאי, מבחינת אחוזים, היו המון חיילים יהודים, ובשלב מסוים, אחרי ההרס של ירושלים, היהודים בכל הדיאספרה קמים, פשוט מתחילים להרוג רומאים ולהרוג מקומיים. היה, איך אומרים, בלאדשד נוראי שהיהודים עשו. היהודים פשוט שפכו דם באימפריה הרומית. טוב, זה נקרא מרד התפוצות. אחר כך אתה יכול, אפשר, אני מניח שגם בוויקיפדיה אפשר לפתוח ולקרוא. אוקיי, חוזרים. רק צריכים להתאמץ להתקרב אל השורש, ואז השורש מהיר בנו, מתעורר אלינו, ומתגברים על תאוות, על התאוות ויצר הרע. זאת אומרת, האדמו"ר מסאטמר אומר ככה, קדושים תהיו כי קדוש אני, יש לי את זה בשורש, וכדי למצוא את הכוחות, איך להשיג את אותה קדושה, אני צריך להתחבר לשורש שלי. ככל שאני אצליח להתקרב יותר לשורש הנשמה, אני אמצא בעצמי יותר כוחות להצליח, לנצח, לגדול, להתגבר, ובעצם להיות קדוש, כמו שריבונו של עולם. ואל תאמר אם טוב להיות קדוש ופרוש, אפרוש עצמי מכל וכל כדרך הפילוסופים שהיו פורשים לשדות ויערות מחוץ למקום ישוב כדי להידבק ברוחניות. אז, אבל אל תהפוך להיות פרוש, אל תהפוך להיות איזה נזיר, לא בצורה היהודית שלו, אלא נזיר, אתה יודע, אני אצ'לני, כן, אני הלכתי רחוק מכל יישוב, הלכתי לאיזושהי גלות, לאיזה, לא יודע לאן, ליערות, להרים וכולי, ואני אחיה שם. ואז אין לי עריות, אין לי בעיה של גבר אישה, אין לי בעיה שם של תאוות, לאכול ולשתות ולשתות, לא, אני צריך לשרוד. אני אתעשה, כי אני צריך לשרוד ולהתפלל כל היום, להיות נזיר בודיסטי. עוד פעם, נזירים בודיסטים יש כל מיני, אבל לפחות בחלק מהאסכולות, אז אתה יודע, הם אוכלים כמה שעות ראשונות של היום, ובערך מ-12 בצהריים הם כבר לא אוכלים שום דבר, ורק הולכים ומתפללים ולומדים, טוב, יש, עוד פעם, יש כל מיני שם אופציות וכולי, אז אומר לנו פה אדמו"ר מסטרטין, לא, אל תלך כדרך הפילוסופים שרוצים להתנתק מהכל. אנחנו רואים את זה, אצל פלטון, הפלטון הרי מדבר על, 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 על העובדה שהמלך הפילוסוף, שהוא צריך להיות מורם מעם וכולי, הרמב״ם מתקן את זה, הרמב״ם אומר שהמלך צריך להיות נביא, וכדי להשיג נבואה אתה צריך כביכול לעלות בהר, ואתה מתרחק מהעם כי אתה כבר לא ברמה שלהם, זה מרחיק אותך אוטומטית, אבל אז הרמב״ם אומר, ואז הוא צריך לחזור לעם ולהנהיג אותם. זאת אומרת, אני צריך לראות את היד ולמשוך אותם אחריי. אז מבחינה הזאת, גם פה, ללכת, להידבק ברוחניות, ולהתנתק מהעולם הזה, ולהתנתק מהסביבה, ומהאנשים, ומהחיים, זה לא נכון. אנחנו רואים את זה ביהדות. אומרים לך, לא, אין זה דרך התורה. כי פרוש מכל וכל הקדוש ברוך הוא. מי פרוש מהפיזי? זה ריבונו של עולם. ריבונו של עולם טרנסנדנטי. לא אני ולא אתה. כי קדושתו, ולמה הוא טרנסדנטי? כי קדושתו למעלה מקדושתנו. וזה בדיוק, זאת אומרת, מה שלמדנו על קדושה וטבע עד עכשיו, הכין אותנו למאמר הזה. כי ראינו שקדושה וטבע, לא פשוט לראות את הקדושה ואת הטבע באותו מקום. כי בדרך כלל הקדושה מבטלת את הטבע, מבטלת את החיות. הקדוש הוא מורם, הוא נפרד מהחיים האלה. כמו שראינו במאמר ובספר של הרב אורי שרקי, קדושה וטבע. וראינו שמה
את הרעיון של הרמח"ל ואת הרעיון של הרב קוק, ובסופו של דבר גם שם, כמו שפה אנחנו רואים, הרעיון הוא לראות ולגלות את הקדושה דווקא בטבע, דווקא בחיים שלנו, דווקא ביחסים עם אשתי ועם עם הילדים ועם המשפחה ועם ההורים שלה ועם ההורים שלי, כן? ובעבודה, זה הרעיון. זאת אומרת, אתה הולך עכשיו ואתה עוזר לאיזושהי חברה ואתה אתה, אתה מקיים אותה, אתה עוזר להתפתח, אתה מגלה את הקדושה של ריבונו של עולם שם. השאלה הזאת, האם אתה יכול להשפיע שאותה חברה גם על הדרך ללמד אותם שהם יעסקו יותר בפילנתרופיה, למשל? לא משנה לאן, אני לא אומר לה, אבל שיותר אנשים יתחילו לקלוט שחבר'ה, אנחנו פה ואנחנו מקבלים כדי להשפיע, אנחנו פה כדי להביא את הטוב בעולם. אז זה נהדר, אני רוצה לגדול וכו' וכו' וכו'. האם אתם כחברה יכולים לקחת על עצמכם? יתומים, בית חולים, לא משנה, עוד פעם, אם זה חברה נוצרית, אז שיעשו מה שזה, אם זה חברה יהודית או קהילה יהודית או בית כנסת, זה לא משנה עכשיו, כן? אבל העניין הוא שאתה מגלה את הקדושה. ולגלות את הקדושה בטבע זה בעצם ההצלחה. ההצלחה הרוחנית והגשמית, בעזרת השם אחרי זה מגיע גם. ואסביר לך איזה, על פי סיפור מזקננו הרב, רבי אלימלך, זכותו יגן עלינו אמן. האדמור מסטרטין, הוא במשפחה שלו, אם אני זוכר נכון את הסיפור, הוא ממש מהצאצאים של רבי אלימלך מליז'נסק. רבי אלימלך מליז'נסק, מגדולי ראשי החסידות. כן, היו שני אחים, היו קוראים להם האחים הקדושים, רבי אלימלך מליז'נסק ורבי זושה מאניפולי. כן, אז צדיקים גדולים. אז מסופר ככה על רבי אלימלך מליז'נסק, שבכל מוצאי יום כיפור היה כל כך שמח, היה בבדיחות הדעת, והייתה לו כזאת שמחה אחרי יום כיפור, אתה יודע, אחרי הקדושה העילה, וזה חג נורא והיום, נורא והיום בצורה טובה. כן, המילה נורא והיום, היום אנחנו מבינים את זה בעברית כמשהו רע, לא, נורא, נורא ונשגב. היום ונורא ונשגב, זה דווקא מילים לא רעות. מילים שהיום בעיקר מבינים אותם בקונטקסט שלילי, אבל, כן, awesome, נכון? זאת אומרת, אוקיי. אז בסוף כל יום כיפור היה בבדיחות הדעת ושמח, והיה אומר לצעירים שבחבריה שלו, של התלמידים, לכל אחד ואחד, הוא היה בא אומר, אתה, כשאתה התפלת להשם, אני יודע שאתה ביקשת את זה ואת זה ואת זה ואת זה, נכון? אז מה שביקש והתפלל מהשם ידבר ביום הקדוש, וגם את התשובה ואת מילוי הבקשה. אז הוא אומר, נגיד, יבגני, אתה התפלת להשם ואתה ביקשת את זה ואת זה ואת זה, נכון? כן. השם ענה לך ככה וככה וככה, זה מה שתקבל או לא תקבל על מה שביקשת מריבונו של עולם. ככה היה, ככה אומרים, שהיה בכזאת רמה רוחנית, שהיה ממש היה יכול לראות את זה. אז לאחד הצעירים באיזה שנה הוא אומר, אתה ביקשת השם יתברך, ייתן לך את האפשרות ללמוד בכל יום כמה דפים של גמרא, בלתי על השם לבדו, שאתה לא תהנה כלום מלימודך. זאת אומרת, אתה נהנה בדרך כלל מהלימוד, אתה רוצה שהלימוד יהיה רק לשמה, שהלימוד יהיה מושקע בעצם, איך אומרים, dedicated, כן? זאת אומרת, שבעצם זה יהיה רק להשם יתברך. אני לומד לא כי אני נהנה, לא כי אני מקבל כלום, רק כי זה מה שכביכול השם רוצה ממני. אז זה מה שביקשת, נכון? למצוא את הכוחות האלה של ללמוד בלי ענה. ללמוד זה שם הלימוד עצמו, כמשהו כביכול טכני, אבל שכביכול ככה תתקרב לריבונו של עולם. דע לך מה שענו לך, אומר לו הצדיק, בוא תשמע מה ריבונו של עולם ענה לבקשה שלך. היות שאתה רוצה רק לעשות נחת רוח ולא ליהנות מן הלימוד כלום, בגלל שאתה רוצה לתת לי נחת רוח, אומר ריבונו של עולם, ולשמח אותי על הלימוד שלך, אבל לא ליהנות מהלימוד הזה בכלל, אז הקדוש ברוך הוא מוכר לך את הטובה הזאת, הוא לא צריך את הלימוד שלך, זה בסדר, הוא יסתדר בלי זה גם. הוא מוכר לך, הוא סולח לך, הוא מוותר לך על הלימוד. לא צריך, כן. הרעיון, מה זה לא ליהנות? אתה עושה זה בשביל עצמך, ריבונו של עולם לא צריך כלום. מה זה? הוא כנראה שמע שלעשות לשמה ולעשות לריבונו של עולם, הוא רצה כאילו להיות קדוש, הוא רצה להיות צדיק, חסיד וקדוש, כן, הוא רצה לטפס במעלות, והוא אמר, אני עכשיו נהנה מהלימוד, אני לא רוצה ליהנות מהלימוד, אני רוצה ללמוד כי זה מחבר אותי לריבונו של עולם, כי זה מה שהשם רוצה. אז השם אומר לו, לא.
לחיבור, לא. יפה, אז הוא היה בחור צעיר, אתה יודע, זה אידיאליסטים, אולי הוא היה איזה טינג'ר, אתה יודע, שזה הכל שחור ולבן. אז, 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 אז הצדיק, גם אם הוא לא באמת שמע מה שם אומר לו, הוא מכיר את התלמידים שלו, אז בבדיחות הדעת ועם הרבה אהבה, הוא נותן לו קורקציה, הוא קצת שם אותו בחזרה בתלם, כן? הוא מחזיר אותו חזרה לדרך הנכונה. זהו הכוונה במה שהמדרש אומר, קדושתי למעלה מקדושתכם. מה זאת אומרת שהקדושה של השם קדוש יותר משלנו? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנקבל הטבתו. כי כל הבריאה היא להטיב לנבריו, כמו שראינו גם כשלמדנו כמה מאמרים של הרב אשלג. נכון? הרב אשלג אומר, השם הוא הטוב, השלם והמושלם, וכל העולם הזה זה להטיב לנבריו. כל הרעיון של הבריאה זה שאנחנו נוכל לקבל את מה שהשם נותן לנו. נכון? כמו שאמרנו. ולכן, אם אנחנו נפרוש מכל וכל, נאבד את כלי הקבלה שלנו. אם אנחנו נלך מכל הדברים הטובים שיש בעולם הזה, כן, הם יוצאים גם כמשהו רע. הנה, אנחנו כיהודים. אז אולי מישהו יגיד, כיהודי, אולי הכי טוב לי ללכת ולחיות בהרים וביערות, כי שם אין אנטישמיות. כי שם, כרגע לפחות, אין איסלאם קיצוני שמנסה להרוג אותי, ואין ימין קיצוני נאצי שמנסה להרוג אותי, ואין פרוגרסיבים משוגעים שמנסים להתפטר ממני, אז אולי באמת עדיף, לא מדינה ולא כלום, ניסינו מדינה, עדיין מנסים לרצוח אותנו, בלי מדינה מנסים לרצוח אותנו, אמנציפציה, ניסינו להידמות ללא יהודים, עדיין ניסו להרוג אותנו, ודרייפוס, ולא דרייפוס, ודתי ולא דתי, ולא עובד, בוא נלך ליערות, בוא נצא מהעולם הזה, לא. לא, העולם הזה בא להטיב לנבריו, אנחנו פה כדי לתקן, כדי לבנות, כדי לעשות, ללמוד ליהנות, ללמוד להיות בצורה נכונה ומבורכת מכל דבר בעולם הזה. סוב מירו, איך אומרים ברוסית, נכון? זאת אומרת, אני שותה קפה, נהנה ממנו, אז עד כמות מסוימת נהדר, אל תשתה מעבר לזה. כוס יין, נהדר, 10 כוסות, לא טוב. אפילו מים, נכון? איך אומרים, בין 2-4 ליטר תשתה, אבל מעבר לזה אתה תעשה לעצמך נזק. כי את כל המינרלים ואת הכל, אתה פשוט, you will flash out, אתה תוציא מהגוף שלך, אתה יכול להרוג את עצמך, עם יותר מדי מים. אז זה כל הרעיון, שהעבודה שלי זה למצוא את אותה דרך האמצע, את אותו קו אמצעי, זלתה סירידינה, silver lining, כן, אצל הרוסים זה זהב, אצל האנגלוסקסים זה כסף. מבחינת היהדות, קו האמצע זה בכלל מתכת אחרת, כי הזהב זה שמאל והכסף זה ימין, כן, אלא קו האמצע זה הנחושת, לא משנה, לא משנה, זה מבחינת הקבלה, אז אם אני יוצא מן העולם הזה, אני מאבד את כלי הקבלה שלי, אבל אני הרי נבראתי לקבל, אני נבראתי לקבל את כל הטוב שריבונו שלום רוצה לתת לי, כמו שלמדנו עד עכשיו. והסדר הוא כמו חתן וקלה שאוכלים בקערה אחת. והחתן דוחף את הקערה לקלה, שהוא רוצה שהקלה, שאשתו הטריה תאכל. אבל הקלה גם רוצה שבעלה הטרי יאכל, אז היא דוחפת לו חזרה את הקערה. הקדוש ברוך הוא נמשל אל החתן. וכנסת ישראל, מה זה כנסת ישראל? כינוס ישראל, אנחנו כעם, כנסת ישראל, היא הקלה. מובן מאליו שהקערה עם האוכל שהחתן רצה לתת לקלה נשאר בידי הקלה. אז בחתונה הפיזית, בסדר, מכילים אחד את השני, אבל מבחינה רוחנית, אני לא יכול להחזיר חזרה את הקערה לריבונו של עולם. כל הרעיון נתנו לי את הקערה, אני צריך ללמוד להשתמש בה. בזה שאני משתמש בקערה ומקבל את המילוי בקערה, אני בעצם כביכול מרשה או נותן לחתן לתת לי, לריבונו שלנו לתת לי, בזה אני משתתף בהוצאה לפועל של הנתינה של ריבונו של עולם, בזה שאני מקבל. Okay. אז אני צריך ללמוד לקבל בצורה נכונה בחיים האלה. Okay. בגלל זה, מבחינה של הראיות, מבחינה של יחסי אישות, צריך להיזהר, צריך מאוד להיזהר, נכון? באדם יכול להפוך להיות מחור, מה שקורה באינטרנט וכל מיני כאלה, אני לפעמים קורא כתבות שאנשים באמת, גם בעולם האמוני, יכולים ליפול ממש כמו לסמים. חוץ מזה שזה מעוות את המחשבה וזה יוצר דברים לא טובים.
אז, אבל ללכת מזה לגמרי גם לא טוב, כי ללכת מזה לגמרי ולהפוך להיות לא יודע מה, אתה לא מביא חיים לפה. אתה מוותר על השותפות שלך עם ריבונו של עולם להביא חיות לעולם הזה. לא עובד. צריך למצוא את הבלנס. הבלנס זה בעצם העבודה שלנו, וזה להיות קדוש. ואיך אני עושה את זה? דרך זה שאני מוצא את ה... את... מתחבר לשורש שלי. אחד הכלים להתחבר לשורש שלנו זה באמת דרך לימוד התורה. כשאנחנו לומדים את מה שאנחנו לומדים, זה עוזר להתחבר לשורש. כי בדרך כלל אחרי שאתה לומד דברים כאלה, או אחרי תפילה חזקה, אחרי חג, אחרי שבת, מתעורר איזשהו רצון להיות ורסיה יותר טובה של עצמך. זה הרעיון. ובגלל זה אני משתדל ללמוד כל יום. לפחות קצת, לא כל היום. צריך לעבוד, צריך לעשות. זוכר, דיברנו על זה, נגיד, כמנכ"ל קהילה, אז יש לי יומיים בשבוע שאני בכלל מתעסק רק ב... עם הרועת חשבון, לחתום, לעשות, לשלוח, ופה גיוס כספים, שם התשלומים לעובדים. צריך לעבוד. להכין שיעור, לתת אותו בערב, לפגוש אנשים, לעשות, לשבת עם העורכי דין, ליצור כל מיני מכתבים וכו'. בסדר? בסדר, אין בעיה. אבל את החצי שעה אני יכול למצוא זמן. אני אשב, אני אקרא, אני אלמד, אני אעשה, אני אתפלל. לוודא שלפחות פעם ביום אני מתחבר עד כמה שאני יכול, עד כמה שזה ביכולתי, עד כמה שאני מבין איך לעשות את זה. להתחבר לשורש הנשמה שלי, להתחבר לקדושה ההיא, כדי לעורר את הקדושה שלי ודרכה לזוז קדימה ולהפוך להיות ורסיה יותר טובה משלי. ואז אין סטגנציה, אני לא נתקע, אני תמיד זז קדימה. כן. ועכשיו אותו תלמיד כתב לרב בריינווין, שכנראה, אין לי את המכתב הזה, אבל הוא כתב לו שכנראה שבימי החג הפסח הוא כנראה רגיש ממש טוב, הייתה לו איזה הרגשה, איזה התעלות רוחנית בחג הפסח. אז הרב בריינווין עונה לו ככה: ובעניין מה שכתבת על הרגשה, על הרגשת הטוב בימי החג, דע לך שאסור להיות מסור בידי ההרגש, כי יש לפעמים שההרגש או הרגש וההתפעלות באה מאיזה צד בלתי טהור, ואז בעת שהצד ההוא רוצה להפיל את האדם, אותו יצר רוצה להפיל אותנו, לוקח ממנו את הרגש שנתן לו, והאדם רגיל, שהוא רגיל לעבוד את השם רק מתוך הרגש, אז הוא בטוח איפול, הוא בטוח יתרחק, רחמנא ליצלן, חז ושלום, חז וחלילה. ודרך תורתנו הקדושה היא תמים תהיה עם השם אלוהיך. כתוב בתורה, בספר דברים, בפרק י"ח, שאנחנו צריכים להיות תמימים עם השם אלוהינו, לעשות את העניין בתמימות או בשלמות, ולאהוב את השם בכל לבבך, אפילו שהוא נוטל את נשמתך. לא תתקרב ולא תצטנן האהבה אל השם חס ושלום. זאת אומרת, זה לא שאסור להרגיש, אבל אסור לבנות את כל החיים שלי על רגש. איך אומרים? להתאהב באשתי זה נהדר, אבל ההתאהבות לא תחזיק לך 20 שנה. בגלל זה כל כך חשוב לבנות אהבה בינינו, שיש רגעים בבוקר או בערב שפתאום בא לי, אתה יודע, לא לראות, לתרוק את הדלת בפנים של הבן אדם השני. אבל אם הייתי בונה את החיים שלי רק על זה, על קפריזות של רגשות, איך העולם הזה היה נראה? ולכן רגש זה נהדר, אבל צריך להיזהר עם הרגש. אסור לבנות שום יחסים, גם את היחסים עם ריבונו של עולם אסור לבנות על רגשות. הרגש זה חלק מהחיים, זה טוב, זה חשוב, אבל זה לא יכול להיות הבסיס. בגלל זה אנחנו אומרים אהבה בונים. כן, צריך להיות בסיס כלשהו, בסיס של זה נדע להתאהב וכולי, אבל צריך לבנות את האהבה. נכון שאם השם יתברך נותן טובות לאדם, אז אסור לאדם להיות כפוי טובה חס ושלום. כי אז הוא נענש על זה. נכון, אנחנו אומרים מישהו כפוי טובה הוא מאבד. מי שלא מעריך מאבד. לאו דווקא כי הענישו אותו. אלא אם אתה לא מעריך, אתה מאבד את זה בעצמך, כי כבר זה לא חשוב לך. ואז אחרי שאיבדת, פתאום אתה קולט שלא הערכת את זה, נכון? כמו ביחסים, אם אני מעריך את היחסים, אני משקיע בהם, אני בונה אותם, אז יש יותר סיכוי שהיחסים יישמרו לאורך זמן. אבל אם אני לא מעריך אותם ולוקח אותם, איך אומרים? סמו פסבוי, כן? אני לוקח אותם כמובן מאליו, יותר סיכוי שאני אאבד בסוף את היחסים האלה. גם את העבודה, נכון? אם אני לא משקיע בעבודה, ברור שאני ככה וככה. כאילו, מי יפטר אותי? אחת הבעיות שאנחנו מתלוננים על זה בארץ, למשל, עם הקביעות של מורים. אז מנהל בית ספר לא יכול לפטר את המורה שלו טוב.
ולא יכול לתת יותר משכורת למורה שהוא יותר טוב. כן, זו אחת הבעיות עם קביעות. אבל לא לבנות את האהבה שלי על הרגש בלבד. רק לאהוב את השם יתברך ולקרוא קריאת שמע במסירות נפש בהם בזמן השכיבה, רוצה לומר שמרגישים את השפלות וכל מיני החסרונות טבועים באדם, בהם בזמן הקימה כשמרגישים התרוממות והתקרבות השם יתברך. זאת אומרת, הוא אומר, העובדה היא שהתורה אומרת שאני צריך להגיד בשוכבך ובקומך, שאני אומר את השמע ישראל השם אלוהיך השם אחד. שאני אומר את זה גם בבוקר וגם בערב, כי בלילה, זה כבר לילה, זה חשוך, אני עייף מהיום, אני מבין עד כמה אני מוגבל, אני מבין עד כמה קשים החיים וזה. בבוקר אני קם, אז יש לי התלהבות, אתה יודע, יש אור, קמתי, חידשתי את הכוחות שלי, בוקר טוב, עכשיו אני אשתה את הקפה שלי סוף סוף, כאילו נהדר, נכון? אז בשני המקרים אני עדיין אומר, ריבון שלום, אני אוהב אותך. אני לא שכחתי אותך. גם כשרע וגם כשטוב, גם למעלה וגם למטה. זה בעצם האמונה האמיתית, מה שאנחנו מדברים על המונותאיזם האמיתי. אני לא, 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 לא מפריד את זה בין כוחות או בין שורשים שונים או מקורות שונים. אצל העובד התמים באמת אין אצלו הבדל. כפי שכתוב בהקדמות הזוהר באות רש א' דווקא קופצדי. הוא מקיים מצוות קריאת שמע בין בשוכבך ובקומך. מברך בלב ובנפש יהודה צבי בריינדווין. יהודה צבי בריינדווין. יש פה גם איזה קשר שהוא היה עורך את הכתבים של הארי באיזה דפוס חדש בזמנו, אז הוא כותב פה לאותו תלמיד, תבדוק בבקשה עם הרבי מלובביץ' אם הוא קיבל את הספר, כי בדרך כלל כשאני שולח את הספרים אז הוא כותב לי מכתב שהוא קרא וראה וקיבל את הספר, ופה הוא לא ענה לי, תוודא שהספר הגיע. זאת אומרת, הקשרים מאוד מאוד מיוחדים בין כל מיני אנשים, שכביכול לאו דווקא אמורים להיות בקשר, אבל אתה רואה את זה, ורק את מה שקראנו פה אפשר להכניס, כי פה היינו יכולים לקחת עכשיו רוסף פאוזה ולקרוא מאור החיים על הקושי שבין קדושים תהיו כי קדוש אני. אור החיים הביא, אני חושב, ארבעה, אולי חמישה תירוצים או הסברים איך זה יכול להיות. ולמשל על זה שהאדמור מסטרטין אומר על הפירוש של רשי, שצריך להיות פירוש מן העריות ומן העבירה. כן, אז רק על זה אנחנו יכולים להיכנס למדרש ומה זה אומר לעשות גדר. כן, אבל פה כאילו אם אנחנו מדברים משלים את זה למה שרב שאת כתב, אז פה זה יותר כאילו מדבר על חסידים או לא מדבר על קדושים מבחינה מה שמה, כן, לפי הרמח"ל יש פה 10 ילדים, אז הוא לא פרוש מיחסי אישות, הוא לא פרוש מ... נכון, אז לפי מה שרשי אומר, קדושים תהיו כי קדוש אני, אז הקדושה היא דרך, איך אתה משיג את זה. אבל אתה יכול גם להבין את רשי שהוא אומר לך, אתה רוצה להיות קדוש, קודם כל תהיה חסיד. זאת אומרת, תתחיל מזה. איך אתה מגיע לקדושה? תתחיל מזה שאתה מגדר את עצמך, אתה שם גדר שבתורה, אתה יודע, שאתה בונה בית, אחת מצוות התורה, זה שאם יש לך יציאה לגג, זה לבנות מעקה וגדר בגג. זה מצווה מהתורה. למה? שלא ייפול הנופל ממנו. שמי שצריך ליפול מהגג לא ייפול מהגג שלך. אוקיי? אז אותו דבר גם בחיים שלי. אני לא רוצה ליפול ולכן אני עושה גדר. אז אם אני שותה, איך אומרים? לא נוהג. אם אני שותה, הנשק נמצא בכספת. אני לא הולך לבר ומתחיל לצחוק ולדבר עם אנשים שהם לא אשתי. אני נזהר. למה? כי יש גם פן פסיכולוגי. שאני מדבר תת-תת, יש לי פגישות כרב למשל, יכול לבוא משפחות, יכול לבוא אישה, אתה ראית אצלנו בבית הכנסת, אין אפילו דלת. הכל פתוח, חלונות עצומים, הכל מסביב וזה, ויש גם מצלמה שרואים. אין, שלא יהיה חס ושלום, שלא יהיה שום סיכוי, שלא ידברו, שלא יחשבו, ושגם לא אני ולא היא. שלא נחשוב. כי אם אתה מדבר עם מישהו, יש עניין של יחסי מרות בסופו של יום. כי אם מישהו בא אליי כרב, זה אומר שאותו בן אדם שם בשאלה מסוימת אותי קצת מעל, שהוא יכול לקבל משהו ממני, נכון? או כמו רופא ומטפל, נכון? ומטפל ומטופל.
נכון? אתה הולך עכשיו לאיזה חברה, אתה הופך להיות ה-CEO של החברה, מי שעובדות תחתיך, צריך יותר, אפילו עוד יותר להיזהר. אז מהבחינה הזאת, כן, פרופסור באוניברסיטה, עוד פעם, זה מקומות שצריך ממש בזהירות, ושם אני שם את הגדרות. זה נקרא להיות פרוש מן הראיות. זה לא אומר שאני פורש מהחיים. אני רק נזהר יותר, כי אני מכיר את החולשות, אני מבין אותן. ברוך השם, פסיכולוגיה עוזרת לנו להבין, זה אפילו יותר טוב ממה שפעם היו מבינים את זה, זה נהדר. אז היום כשההלכה אומרת לי שעדיף לא לגעת, שגבר לא נוגע באישה סתם ככה, אלא אם כן זאת אשתו, היום פסיכולוגיה מסבירה לך את זה. כי לא רק הפסיכולוגיה, היום הביולוגיה, כי הנגיעה בין שני אנשים שיכולה להיות ביניהם משיכה פיזית, הנגיעה הפיזית, הריחות, הם מעוררים משהו פיזי בגוף, אתה לא שולט בזה, אתה לא רוצה את זה בראש שלך, אבל ביולוגית זה מעורר בך משהו. אז פתאום אתה מבין שאותה גדר שהחכמים אמרו, הם לא אמרו את זה סתם, כנראה ראו את זה מהניסיון. אז הם לא יכלו לקרוא לזה במילים שהיום המדע קורא לזה, או הפסיכולוגיה קוראת לזה, אבל הם קלטו את זה, כי הם היו אנשים מספיק חכמים לקלוט את זה. אז נזהרים. מצד שני, גם לא להיות כמו אותו חסיד שעבר ליד האישה, היא הצדקת בירושלים, שעוד פעם אישה זקנה וזה, והוא לא, הוא נבהל שיש שם אישה הולך, תסתכל על הקיר. אז היא דחפה אותו ואמרה לו, תסתכל עליי ותחשוב על הקיר, ולא, תסתכל על הקיר ותחשוב עליי. כן? זאת אומרת, זה גם צריך להיזהר, כי כשאתה הולך לקיצוניות, זה יכול להפך, לגרום לדברים יותר גרועים. אז זה העניין של לא להתנתק מהחיים האלה. לא להתנתק מהחיים האלה, כי באמת, איך אומרים? צריך להיות, לחיות את החיים האלה, ואיך אומרים? הפרי האסור תמיד נחשב ליותר מתוק. אז צריך באמת להיזהור, צריך באמת להיזהר עם זה. אותו פסיכולוג שהייתי נותן הרצאות ביחד איתו, אז הוא פעם אמר לי שאחד ההסברים, למה בעם ישראל, אצל היהודים, יש פחות אלכוהוליזם למשל מעמים אחרים. כי יש לך עניין של נגיד, יש לך עמים שיש להם האנזימים של פירוק יין או אלכוהול, הוא יותר מאשר אצל עמים אחרים. זה ביולוגית. כנראה כי הם היו שותים את זה מימים ימימה וכו', למשל בספרד, בגיאורגיה, יש, כן? אוקיי, גם בארץ אנחנו יודעים שהיו עושים יין, והיו פה תבלינים, והיו פה דבר, זה היה פה, איך אומרים, אימפריה של יין הייתה פה בארץ ישראל, בסדר, אבל אחד ההסברים הוא גם פסיכולוגי, כי בגלל שביהדות היין זה כלי של, כלי ריטואלי, אתה עושה איתו את הקידוש, את ההבדלה, היין מקבל כזאת עם משמעות אחרת, והמשמעות הזאת היא גם מגינה מלהפוך להיות תלוי באלכוהול. Okay. ברור שגם היסטורית היין היה הרבה יותר חלש, זה, היום היין כבר יכול להגיע ל-13% אלכוהול. פעם היין היה מאוד מאוד חלש, כן? זה לא היה, זה לא היינות של היום. אבל בסדר, אוקיי. אז זה ה... אז כל מה שקראנו היום, היינו יכולים להיכנס ולדבר, ובעצם על השיעור הקצר הזה היינו יכולים לדבר כמה שעות. כמה שעות. והעניין של אבן מההר, והזכרנו הרבה רעיונות שבזאת שאנחנו, ברור, מקווה מאוד שאנחנו זוכרים אותם טוב, אבל תמיד אפשר לחזור אליהם דרך הקריאה. אז אולי באמת אנחנו נוכל פעם הבאה לשבת ולהיכנס למה זה אומר שאני השם ואני השורש שלכם, כי נשמתכם מחלק אלוהי ממעל, כן? ומה זה אומר שמה שיש בהכל יש גם בחלק ממנו. רק לדברים האלה אפשר להיכנס ולדבר ולקרוא, ולכל השאלות שהרב שואל במכתב הזה, לנסות ולענות עליהם מכל מיני מקורות. ברוך השם יש הרבה ספרים שמה אפשר ללמוד ולקרוא וכו'. כן, כל העניין של תורה ומצוות ולמה אנחנו צריכים את זה וכו'.